to go in the third. Walton high behind the back pass. Diallo patient in the baseline. Finds Palmer, rejected by Thomas. That time Walton just lobbed it to him, thinking, hey, can you handle that one, big G League teams? Yep. Just every team has an affiliate, and that's a great thing for the league. Some teams want a nice alley-oop pass there. Elijah Thomas throwing it down off the beautiful feed by Calandrett. Really in the shot clock. Off the Thompson rejection, the ball was loose. Ethan recovers, alley-oop attempt, and kiss the sky. A strong finish for Elijah Thomas. For the Bulls here in the G League, after they did not participate in the bubble. יש בפרצוף שלו. הנה הריבאונד של זהבי, זה חוזר לויל שמשאיר את זה לתומאס. תומאס, וילים אסיס, הרצליה. עם ההטייה. מנגד זה וויל ששולח את תומאס. הנה עוד שתיים של אלייג'ה תומאס. 59 נקודות לבני הרצליה במחזית הזאת. ריבאונד וויל. זהו לא גודלו של הכלב בקרב, זהו גודל הקרב בכלב! וויל לתומאס, לא כלבים ולא חתולים, אלא שואו טיים ביי אובל. בל, ווריק, סתם על ידי תומאס, סוף סוף פעולה חיובית של הרצליה, היידגר. לוין, הולך קדימה לקלארק, תומאס תופס עמדה, תומאס עם הנקודות. ארבע נקודות לאלייג'ה תומאס. האיום שק בראשון לציון. גוט מחליף את אביבי. היידגר, אימא לתומאס. ככה מתחילים מחצית. כולם יצאו על היידגר יכול לקחת זריקה, לא לוקח. קלארק, אם הכדור מגיע בסוף, לתומאס. שתי נקודות אלייג'ה. דליה ממהר בצד השני. מה עושה אבדול גדי? חמש דקות לסוף המשחק הזה, מגיע תומאס לשלוש, כן! מה זה משנה כמה עבירות יש לך? ומי על הפרקט? תומאס ראשון, גדי, היידגר, מחזיר לתומאס, מגיע לו אדם כזה רק על המלחמה. אלייג'ה תומאס עם 11 נקודות. תומאס, זליקוביץ', פעם נוספת לתומאס, בום! אלייג'ה תומאס עם הנקודה הרביעית שלו. כל הארץ, פם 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 פי. פעולה מצוינת של אייזנדורף בהגנה, שסוף סוף עירת את המסירה הזאת לג'יג'יץ'. עושה מלאה תמיד. טוב, בסדר. מדר עם איבוד הכדור. עוד מעט לא תישאר עם כוס בכלל. שלושה על שניים במתפרצת, ותומאס מסיים את זה מצוין. קוטי קלארק עם האסיסט. החמישי שלו כבר. מתי מגיע הלחץ? עכשיו, היידגר לקלארק, מקפיץ את זה לתומאס! והלחץ היה כל כך שביר. נחסם בידי פניני, ללא התרוממות מהפרקט. תומאס בינתיים מיירט את הכדור הזה. קוטי קלארק, לקדיר. גם מלא שמעדף שם דובר סיפומר גרו חרד. היי גדון הפוטליוס. Работа, да не надо, что я могу, что я не знаю, что ты говоришь, да? Ну так, что ты, не влагаешь.